תסתכל. רמיה, רבי. אמצע. אין לי שום בעיה, ואין לה שום בעיה. שלום, שלום, תעזר, nothing special. שלום. תעשה טובה. תעשי את הסיטואציה. שום בעיה. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק כשיש כיפה. פלט. תודה, שוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך, ויקטור, I'm going back and forward. At no time, you come closer to me, you don't do nothing, at the third time, you touch. Come. come on down. תסתכל, אני אתחיל ללכת קדימה, הוא יבוא, come from this side, כמובן. ברגע שאני שיניתי כיוון, המטרה מאחורה, היא נעשת את המטרה. כל מקום שאני זז, תעמיד את הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד, היא שומרת ראש. שלום שלום, היא מזהה שאין אלימות, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים אותם כולם.